קראנו לספר לצאת מהדעת, מפני שבעיניי היציאה מהדעת היא נקודת המפתח של חיי הנישואים. היא נקודת המפתח מפני שכל כך הרבה פעמים אנחנו נוטים לצאת מדעתנו ליד הקרובים לנו, ודווקא הנקודה הזאת היא מסמנת שפה האישיות צריכה להתרחב מעבר לתבניות היסודיות שלה. היציאה מהדעת צריכה להפוך לדבר רצוי. יציאה מהדעת שלי היא התרחבות לדעתו של הזולת. יציאה מדעת של הגלות וכניסה לדעת של גאולה. פסוק בנביא אומר, גבית, פסוק י"ח, והיה ביום ההוא נאום השם, תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. פסוק